רכשתם כרטיס למוזיאון דרך מועדון? נהדר. עכשיו יש צורך לשריין מקום באתר המוזיאון. לחצו על ועדים ומועדונים. בחרו את המועדון הרלוונטי. קראו את ההוראות ולחצו על המשך. בחרו את התאריך והשעה. בשתי השורות הראשונות מלאו את מספר המבקרים. יש צורך לסמן ילדים מתחת לגיל 5. הוסף לסל. סיים הרשמה. מלאו את הפרטים ולחצו סיים הרשמה. הכרטיסים יישלחו אליכם לתיבת המייל. יש להציג אותם בקופת המוזיאון. בילוי נעים.